בהצלחה. תודה רבה. ככה נתחיל, שלום לכולם, אחר הצהריים טובים. שמי נדב ישראלי, מרכז הצפרות הישראלי, החברה להגנת הטבע, עמק החולה, איילת השחר, כל הדברים האלה רלוונטיים לנושא ההרצאה שלנו, כי נושא ההרצאה הוא שדמית אדומת כנף בישראל, ושמתי פה סימן שאלה, האם היא עוברת מהכחדה להצלחה. מישהו העיר שהיא לא רק אדומת כנף, אלא גם ציפור אדומה. אנחנו במסגרת שבוע של הרצאות, סדרה של הרצאות בנושא המינים האדומים בישראל. מי שפיקשש, אני ממליץ, מי שלא הספיק או לא הספיק לראות, ההרצאה של דן אלון על הספר האדום ומינים בסכנת הכחדה בכלל בישראל, והפרס שלצערנו כבר לא איתנו כמקנן, הרצאה של נועם וייס על האלמון, ונועם ויונתן מירב הבוקר על אלפיפיון הערים. ההרצאות האלה נמצאות בעמוד הפייסבוק של אתר הצפרות הישראלי. אפשר לראות אותה מתי שנוח לכם. יצטרפו לנו עוד כמה אנשים, אז אני אגיד שוב שאם יש לכם שאלות, אפשר לכתוב גם כאן בצ'אט וגם בתגובות בעמוד הפייסבוק של אתר הצפרות הישראלי, ונשתדל לענות עליהם בסוף. אז נתחיל. אז מי זאת השדמית אדומת הכנף? סיפור של שדמיות, סיפור אותי הוא מעניין, זה באמת סיפור יפהפייה. קודם כל השדמיות זה אוף מתלהק, זה פרט חשוב שנזכור אותו, שזה אוף שאנחנו רואים אותו בלהקות, גם בעונת הכינון, גם בנדידה, גם בחורף. אנחנו יודעים מעט מאוד על הרכב הלהקות האלה, זאת אומרת, האם זה משפחות, האם שומעות על קשרים, האם זה אותם פרטים בתוך להקה במשך כל השנה, מה התחלופה הגנטית שם, אנחנו יודעים על זה פשוט מעט. אנחנו רואים כאן למה קורה בתמונה הנהדרת הזאת של דרור גלילי, שתמונות שלו ילוו את ההרצאה הזאת. למה קוראים לשדמיות אדומות כנף, אדומות כנף? יש מין נוסף בישראל של שדמית, שנקרא שדמית שחורת כנף, הן לא מקננות בישראל, אלא רק חולפות. ואנחנו גם רואים פה שלחלק מהפרטים, למרות שהם כולם שדמיות אדומות כנף, למרות שחלקם נראה שהכנף שחורה, לכן זה סימן זיהוי שלא תמיד אפשר להסתמך עליו בשדה. בחלק מהפרטים גם רואים את שפת הזרימה הלבנה, בעברות האמה, שזה עוד סימן טוב לשדמית אדומת כנף. שדמית אדומת כנף דוגרת במושבות ודוגרת על הקרקע. קוראים לה שדמית מהמילה שדמה, שדה. פעם גם קראו לה סנונית השדה. אם נחזור לתמונה הקודמת, תוכלו לראות יפה שם צורה של הגוף ואפילו הזנב והממוזלג הזה מאוד מזכיר סנונית, הכנפיים הצרות והארוכות והזנב הממוזלג, וגם ההתנהגות שלה היא מאוד מאוד דומה, למרות שהיא ממשפחת החופמאים, היא ניזונה מחרקים, חלקם שהיא תופסת על הקרקע וחלקם שהיא תופסת בדומה לסנוניות בתעופה, ורואים גם את המקור שהמקור שלה מאוד קצר, אבל יש שם מפתח מקור מאוד מאוד, מאוד מאוד רחב, בדומה לסנוניות שמשתמשות וגם בסיסים שלוחדים חרקים תוך כדי תעופה, שעפים באוויר ופוערים את הלוע רחב כדי ללכוד חרקים תוך כדי תעופה. כל הפרטים שאני מספר עכשיו הם חשובים להמשך הסיפור שלנו. היא ניזונה מחרקים והיא דוגרת על הקרקע. הן בדרך כלל משלימות מחזור כינון אחד בשנה, לפעמים גם עושות מילואים, אבל לעתים רחוקות משלימות יותר ממחזור כינון אחד, למרות שיש לנו כמה עדויות שאולי זה קורה, אבל לא הרבה. דגירה קצרה יחסית, שבועיים וחצי פחות או יותר,
ואפרוחים. זאת אומרת, אנחנו יודעים שבדרך כלל אצל מינים שמקנים על, על הקרקע, מה שבוקע מהביצה זה אפרוח ולא גוזל. גוזל בוקע מהביצה שלו ערום, עם עיניים סגורות, ולא יכול לדאוג לעצמו, וגוזל שיצא, יבקע מביצה על הקרקע, פשוט לא ישרוד. אפרוחים בוקעים אצל, לרוב אצל, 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 אצל מקנני קרקע, עם עיניים פקוחות, רגליים מפותחות, עוטים פלומה, ומיד מסוגלים ללכת ולדאוג לעצמם. אפרוחים של שדמיות, לוקח להם 25 יום עד שהם מתחילים לעופף בסביבת הקן, אבל עוד לפני זה הם מאוד עצמאים. הם אחרי כמה שעות כבר הולכים, ומתרחקים מיד מהקן, כי הקן הייתה בו פעילות משך לפחות 20 יום, הזדווגות, דגירה, הטלה ודגירה, וזה מקום שהוא היה זמן לטורפים לזהות אותו. ולכן איך שהאפרוח בוקע מהביצה ומסוגל ללכת, ההורים מתרחקים ביחד איתו מהקן, הם מתחילים להסתובב, ואז הם מסויבים באזור המושבה, בוגרים וצעירים ביחד, וההורים עפים, מביאים מזון לצעירים וקוראים להם, וככה הם בעצם מקדמים אותם לאן שהם רוצים שהם יתקדמו, בעזרת המזון. הן כמובן גם צריכות לשתות, באמת סיפור יפהפייה, תראו את הסינר השחור העדין הזה, הסימון והסנטר בצבע קרם, בסיס המקור אדום. בישראל השדמית היא חולפת ומקייצת נדירה, זאת אומרת, יש פה אוכלוסייה שחולפת כאן בנדידה, יש פה אוכלוסייה מאוד קטנה, שגם דוגרת ומקננת בישראל. עד אמצע המאה ה-20, שנות ה-50, קיננו מאות זוגות של שדמיות בישראל, בעמק החולה, עמק חפר, גם בצפון הנגב, לאורך בקעת הירדן, עמק המעיינות, עמק ישראל, במקומות שהם שטוחים ולחים, ויש בהם שדות בור, שמה קיננו שדמיות במספרים מאוד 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 גדולים. מאמצע המאה הקודמת התרחשה הידרדרות מאוד מהירה עד כמעט סף העלמות בשנות ה-60 וה-70, שבשנות ה-80 האוכלוסייה של השדמית אדומת כנף מוערכת בישראל בסביבות 10 זוגות. 10 עד 15 זוגות, זה מה שנשאר מהם. בספר האדום, מי שראה את, את ההרצאה של, דן אלון, שסיפר על העבודה, על הספר האדום הראשון ב-2002, ואחרי זה על העדכון של הפרק של הציפורים ב-2017, בספר האדום הוא הוגדרה כ-critically endangered, זאת אומרת, בסכנת הכחדה חמורה, ובעדכון ב-2017 היא ירדה בדירוג, כאילו, מסכנת הכחדה חמורה לרק סכנת הכחדה, אבל זה בעיקר בגלל שבשנים האלה האוכלוסייה שלה הייתה יחסית יציבה, אמנם מאוד קטנה, מדובר על כהיום פחות מ-100 זוגות שמקננים בישראל, אבל זה שיפור לעומת מה שהיה ב-2002. אז מה שנקרא מצבה קשה יציב. ולמה בעצם? מה הם הגורמים שפוגעים בשדמיות אדומות כנף בישראל? אז אם אתם רוצים במילה אחת, חקלאות. ושתי מילים, חקלאות מודרנית, בתמונה הזאת אנחנו רואים מרסס, ומי שיסתכל טוב יוכל לראות את השדמית שאפה ממש מתחת הכנפיים של המרסס. אז החקלאות פוגעת בשדמיות בכמה רמות, קודם כל פגיעה ישירה בקינים ובאפרוחים על ידי העיבודים והשקיה. שדמיות צריכות זמן על הקרקע, אמרנו, 18 יום של דגירה, עוד 25 יום שהאפרוחים זזים אמנם בסביבת הקן, אבל הם לא בורחים.
הם לא יכולים לעוף, ואז אם בזמן הזה מתבצע דיסקוס או חריש או עיבוד אחר בקרקע, או אם בזמן הדגירה יש השקיה בכמויות גדולות, הביצים פשוט נסחפות, או שהכינים נכנסים תחת סכיני המחרשה, ופשוט בחקלאות המודרנית האינטנסיבית בישראל, לשדמיות אין ממש סיכוי, אין סיכוי להשלים כינון. הפגיעה העקיפה היא דרך השימוש בחומרי הדברה, כותלי חרקים, וגם יש כותלי עשבים מסוימים שיש להם השפעה שלילית על ציפורים, וביניהם שדמיות. צריך לקחת בחשבון, כאילו יש פה קונפליקט בין חקלאות ובין ציפורים, אבל שבשונים מקונפליקטים אחרים שאנחנו מכירים, כמו למשל אגורים וחקלאים בעמק החולה, או בריכות דגים וסכנאים או קורמורנים, כאן אין כוונה, חקלאים לא פוגעים בשדמיות מתוך כוונה לפגוע בהם, השדמיות לא מפריעות לחקלאים בשום צורה, ובהבנה שלנו של מרכז הספרות הישראלי, אם אין אינטרסים מנוגדים, אז אפשר למצוא פתרון. אז איך מוצאים פתרון? מתחילים לאסוף מידע, והמידע הזה מוביל אותנו לכמה מסקנות. מסקנה פשוטה אחת, שכנראה לשדמיות בשטחים חקלאיים מאוד מאוד קשה, הדבר הראשון שאנחנו מנסים לעשות, בשנת 2011 כבר, זה לנסות למשוך את השדמיות מהכינון בשטחים החקלאיים, לקנן באתרים בטוחים. אנחנו רואים פה חלקה שהוכשרה לטובת השדמיות בשמורת החולה, ובחלקה הזאת אנחנו יצרנו בעזרת זאב לבינג'ר, שרואים אותו כאן משמאל, מצייר את השדמיות, אומן בחסד. מי שמכיר את הבלוג של דן אלון, מנהל מרכז הספרות, מחברות ישנות אינן משקרות, אז הציורים היפהפיים שמלווים את הבלוגים של דן, הם של זאב לבינג'ר. עבד איתנו בזמנו גם במרכז הצפרות, הוא לא רק צייר מחונן, והוא יצר את הדמויות של השדמיות עם מינים אחרים, שגם של חופמאים וגם של שחפיות. הפרקטיקה הזאת נהוגה, מינים מתלהקים, ברגע שיש מספר פרטים מאותו מין בבית גידול מתאים, לפעמים זה עוזר למשוך פרטים נוספים, לשהות ואפילו לקנן באזור הזה. אז השדה, יצרנו שדה שהוא נראה, עד כמה שאנחנו יכולנו לשפוט, מאוד מאוד דומה לשדות שבהן השדמיות בחרו לקנן בשטחים החקלאיים, בתוך שמורת החולה, אין הפרעות, שמנו את הבובות, אפילו השמענו להם קולות, ואני חושב שאתם יכולים להבין לבד שמהטון שלי שלא הצלחנו. למרות הכל השדמיות בוחרות לקנן בשדות בוטנים או אבטיחים, במקרים מסוימים גם שדה של תירס שרק מציץ, ובכל שדה כזה יש להם בעיה אחרת. אנחנו באמת ניסינו המון המון דברים ושיתופי פעולה עם החקלאים, תוך כדי הגידול, לדחות עיבודים ולהפוך, לשכנע את החקלאים וגם לשלם לפעמים על שימוש בחומרי הדברה אחרים שלא פוגעים בשדמיות, ועל שימוש בפרקטיקה של ריסוס מהאוויר ולא מהקרקע, כדי לנסות ולמזער את פגיעה בשדמיות, אבל בסופו של דבר, כשהשדמיות מקננות בשטחים חקלאיים, הן נפגעות, ותסלחו לי אם יש פה תמונות קשות מצד שמאל למטה, זה אפרוח של שדמית כמעט עד על גיל פריחה, שפשוט נכנס מתחת הסכינים של המגוב שאנחנו רואים בתמונה למעלה, בשדה הספסת ב-2011 בעמק החולה. אפרוחים של שדמיות, אתם יכולים לשאול את עצמכם מה, הם לא עפים? כי הבוגרים אנחנו רואים עפים, כן. אבל אפרוחים של שדמיות, שדמיות בכלל מסתמכות בכינון שלהם, בדגירה שלהם, על הסוואה. הביצים מוסוות בצורה כזאת שאתה יכול לעמוד מעל קן של שדמיות, ולא לראות שיש קן מתחת.
והאפרוחים, ברגע שיש סכנה, הם קופאים, מתחבאים, עומדים במקום ופשוט לא זזים, מצמדים לקרקע. על שהם ראו או שמעו את הטרקטור מתקרב, הם קפאו מתחת לערימות של האספסת הקצורה, והמגוב פשוט גובב אותם. אנחנו ניסינו באותו יום לחפש אותם גם, הלכנו לפני המגוב בידיים עם קלשונים, והרמנו את הערימות כדי לנסות למצוא. הצלחנו להציל באותו יום 4 אפרוחים של שדמיות מתוך, אני מניח, קרוב ל-20 שהיו בשדה הזה, בחלקה אחת בעמק החולה, בקיץ 2011. זה סוג של אירוע מכונן, אירוע טראומטי, שהבנו ממנו כמה דברים, גם אני באופן אישי וגם כמרכז צפרות, שמתעסק עם הניסיון של איך בכל זאת להצליח לתת תקווה למין הזה כמקנן בישראל. הבנו ששדמיות וחקלאות באותו שדה לא הולך. אנחנו מצליחים, אבל אנחנו כל שנה נתקלים באיזושהי בעיה אחרת, יש הפרעות שונות ומשונות, וזה פשוט לא עובד, צריך לחפש מודל אחר. ובאמצע שנות, בסביבות 2014, אנחנו עוברים למודל אחר, שאומר פיצוי על אי גידול. בעצם אנחנו מגדלים שדמיות. מה זה אומר מגדלים שדמיות? זה אומר שכשהשדמיות מתחילות להגיע בנדידת האביב, בסוף מרץ בדרך כלל, בסוף מרץ, תחילת אפריל, מגיעות לאזורי הכינון בישראל שדמיות, ואנחנו פשוט מחפשים, אנחנו עוקבים אחריהם, לראות איפה הן בוחרות, אנחנו נותנים להם לבחור את השדה שבו הם מקננו, ואז לפי המצב בשדה הזה, אנחנו מתחילים במסע ומתן. יש מקומות בארץ שבהם שדמיות בוחרות לקנן בשדות, שלא יגודל בהם כלום במהלך הקיץ, ואז מסע ומתן פשוט יחסית. יש שדות, בייחוד בעמק החולה, שהשדמיות בוחרות לקנן, וזה בדיוק שלב שבו מתחילים לזרוע, לפעמים טירס, לפעמים גידולים אחרים, ואז תפקיד שלי זה לגשת אל החקלאי של השדה ולהגיד לו, אוקיי, מה תכננת לגדל בשדה הזה הקיץ השנה? הוא אומר לי, טירס. מצוין. כמה היית מרוויח בסופו של דבר, בשורה התחתונה, אחרי כל ההוצאות והכל, מלגדל דונם טירס בעמק החולה? סיבות 500 או 600 שקל לדונם. אני אומר לו, נהדר. אז במקום לגדל טירס ולהרוויח 500 שקל, אתה לגדל שדמיות ותרוויח 500 שקל. מה אכפת לו? הוא לא מפסיד. ומה זה אומר לגדל שדמיות? אל תעשה שום דבר. אז אנחנו במשך כמה שנים, אנחנו שיתוף פעולה, יוצא מהכלל עם חקלאי אחד ספציפי בעמק החולה, שכבר בתחילת העונה הוא היה מתקשר אליי, אומר לי, הם הגיעו עוד פעם, והם אומרים, אוקיי, חוזה כמו בשנה שעברה, כן, מצוין, אל תעשה שום דבר, אנחנו מסמנים את השטח, זה היה בין 50 ל-100 דונם, שהשדמיות בחרו לקנן בהם בשטח הזה, הוא לא היה עושה שום עבודה, ואנחנו התחלנו לראות את השדמיות מקננות בשטחים האלה, ומגיעות להצלחת כינון שלא ראינו קודם, כמעט כפולה ממה שהיה, אם עד אז כל זוג היה מוציא בממוצע פחות מפרחון אחד מעופף, זאת אומרת שמכל זוג שהטיל עד 3 ביצים, יצא בסופו של דבר פרחון אחד מעופף, אנחנו רואים שזה עולה לכמעט 1.5, והמספרים עולים. אז כתוצאות ביניים, אני יכול להגיד לכם היום שהמודל של גידול שדמיות בסך הכל מצליח. עלייה במספרים מכ-40 זוגות שכיננו בישראל ב-2010 לכ-90 זוגות ב-2020. שנה שעברה הייתה שנה טובה מאוד לשדמיות באתרי כינון השונים שלהם בישראל. אז אנחנו בסך הכל במגמה מאוד מאוד טובה, יש מקום לאופטימיות. המפתח הראשון זה שיתוף פעולה עם החקלאים, עם האנשים בשטח, שא' נמצאים שם כל יום, ב' זה השטחים שלהם, שהם מאבדים אותם, ואכפת להם. לפעמים אנחנו מציירים
לנו בראש איזו תמונה של חקלאי, שכל מה שמעניין אותו זה הכסף, ולא אכפת לו שום דבר. אני פוגש הרבה מאוד חקלאים שמאוד אכפת להם, והם אוהבים את הציפורים שיש להם בשטח, הם שמחים לשמוע עליהם, שמחים ללמוד, ושמחים לשתף פעולה. הם כמובן לא אוהבים להפסיד כסף. אף אחד לא אוהב להפסיד כסף, ובסוף השדות, השטחים, הם מקור הפרנסה שלהם. אבל אם אנחנו מביאים פתרון שממנו הם לא מפסידים, הם מוכנים לשתף פעולה וללכת איתנו ביחד כברת דרך. והמפתח השני, שהוא לא פחות חשוב, זה צפרים מקומיים, משוגעים, במרכאות או לא במרכאות, בעלי עניין, רצון והתמדה. למה זה חשוב? כי רוב העבודה בשטח, בסוף, בפועל, נעשית בהתנדבות על ידי צפרים מקומיים ששתמיות נכנסו להם ללב, הם מוכנים להשקיע ימים, גם בלהיות בשטח ולעקוב אחרי השדמיות, לראות איפה הן מקננות, לנסות לספור את מספר הזוגות שיש, ואחרי זה את מספר האפרוחים שיש, וגם בלדבר עם החקלאים ולייצר קשרים, ובסופו של דבר הם עושים את כל זה בהתנדבות, פשוט כי זה חשוב להם וזה אכפת להם. מה צופן העתיד עבור השדמיות? אני מוכרח להגיד שאני אופטימי, אמנם זהיר, אבל אופטימי. אמרתי, הדבר החשוב, צפרים מקומיים מחויבים ונחושים, יש, קיים. יש קהילות שזה, של, של, של צפרים שמשתפים פעולה ועושים את העבודה, חקלאים שאנחנו פוגשים, פתוחים לשיתוף פעולה, ומה אנחנו צריכים לעשות כדי שהשדמיות יהיה עתיד טוב, מה הן צריכות מאיתנו בעצם? פשוט. הן צריכות שנניח להן בשקט. ובהקשר הזה חשוב לי להגיד שאם אתם פוגשים בשטח, אנשים שמסובבים, צפרים, צלמים, פגשתם שדמית בוגר או צעיר בשטח בקיץ, כמעט הכינון שלהם כמובן בקיץ, בין אפריל לאמצע יולי, פשוט תתרחקו. אוקיי? עדיף גם לא לדווח על זה ברשתות חברתיות או זה, אפשר... אם אתם מכירים פקח רשות הטבע והגנים, או איש מהצוות שלנו, מהצוות של מרכז הצפרות הישראלי, תרימו טלפון, תשלחו הודעת וואטסאפ, ראיתי שדמית. גם אנחנו משתדלים מאוד לשמור על אזורי הכינון שלהם, בלי יותר מדי הפרעות, ולהמעיט בביקורים בשטח, כי באמת מה שהן הכי צריכות, זה שקט. רשימת התודה בהקשר הזה של התודות בהקשר הזה של השדמיות היא מאוד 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 ארוכה. אנשי רט"ג, אנשי קק"ל, לדרור על התמונות ועל יצירת קשר עם החקלאים, ובעיקר לצפרים ברחבי הארץ שבאמת עושים עבודה נהדרת בהתנדבות ומשקיעים בזה הרבה מאוד. זהו, אני מקווה שקצת נתנו אופטימיות, אחרי שכבר אמרו לי שההרצאות הקודמות היו קצת קודרות מדי, אבל צריך להגיד ביושר שהמצב של הציפורים בסכנת הכחדה בישראל הוא לא מן המשופרים, יש הרבה עבודה לעשות, אבל חשוב כל הזמן לשמור על אופטימיות בהקשר הזה. אני אסתכל על השאלות, ונראה מה לתת תשובות. אוקיי, שאלות. למה לא לגדל גידולים שונים בשמורת החולה ולראות ביחד עם בובות שדמיות, האם השדמיות מעדיפות שדה שיש בו גידול או לא? ליאל גלילי שואל או שואלת, וגם איפה שדמיות מעדיפות לקנן בשדה, ממש בתוך השדה או בקצוות. אז אני אענה שניסינו כל מיני דברים, כולל ממש להכין ארוגות, חשבנו שהן מעדיפות בוטנים, אז להכין כלוליות כמו של בוטנים, ונעשה על זה מחקר לתואר שני של לירז קברה, שעשתה מחקר ממש על בנושא הזה של לנסות להבין מהן העדפות של שדמיות מכל מיני פרמטרים. אני אומר שהם פשוט ציפור משוגעת. הם פשוט ציפור משוגעת, ואני באמת, אני איתם כבר מעל 10 שנים, לא מצליח להבין את הציפור הזאת. בדרך כלל הכינון הוא אבל בתוך השדה.
במרכז השדה, כאילו התחושה היא שיש איזשהו, הן צריכות איזשהו אזור חיץ מסביבה, ה-50 או ה-100 דונם הם בלב השטח, ומסביב יש עוד שטח שהן לא משתמשות בו. דן שואל, מי משלם לחקלאים? מי שמשלם לחקלאים, זה שיתוף פעולה בין חברה להגנת הטבע, רשות הטבע והגנים, משרד החקלאות, בתמיכה של קרן דוכיפת למשך השנים. בואו נראה עוד שאלות. וואי, יש הרבה שאלות. נפתח רגע. הנה איזה גוף בדיוק מפצה את החקלאים. אוקיי, יש פה שאלה של מה רואים בתמונה הימנית, תמונה שבה יש מגדל שדמיות. זו תמונה שדרור צילם, דרור גלילי. זה התחיל בהזדווגות של שני פרטים של שדמיות, ואז עלה פרט נוסף, ואז עלה פרט רביעי. אני לא ממש יודע מה בדיוק קרה שם, מה היו התוצאות של של התמרון הזה, אבל זה היה זוג שבסופו של דבר, זאת אומרת, קשה לעקוב אחרי בדיוק הזוג הזה, אבל זה מקום שבו קניינו שדמיות באותה שנה, אז אני לא יודע מההזדווגות הזאת יצאו בסופו של דבר צאצאים או לא, אבל מהחבורה הזאת בהחלט יצאו צאצאים. יש פה שאלה האם יש שיתוף פעולה עם מדינות שכנות בנושא השדמיות, מתוך הבנה של מסלולי נדידה. אז אני יכול להגיד שאנחנו חושבים שיש כינון שדמיות גם בצד הירדני של הירדן. השטח שם הוא מתאים מבחינת שטחים חקלאיים, אבל אין לנו על זה עדויות. בשטחים של הרשות הפלסטינאית, באזור הבקעה, אנחנו יודעים שיש כינונים של שדמיות, כמה עשרות זוגות, כנראה בסביבות 20 עד 30 זוגות, זה מה שאנחנו יודעים עליו. הנה עוד ליאל שואל, אני לא יודע אם זה שואל או שואלת, האם השדמיות חוזרות לאותם שדות ויודעים האם אותו זוג שכינן באותו מקום? אז השדמיות כן, חוזרות, שוב אני אומר כן, אבל אני מוכרח לסייג את זה שקשה לנו להגיד, יש מקומות שליאל שואל, תודה, שבכל מקום, בכל שנה, סליחה, השדמיות מקננות בשטחים אחרים, אבל אני חייב להגיד שבהבנה שלי וגם לירז ראתה את זה במחקר שלה, שהם לפחות קודם כל בתחילת העונה, בסוף מרץ, מגיעות לבדוק את השטח שבו הם כיננו שנה שעברה. אם השטח מתאים, מתאים להם לכינון, הם לפחות מתחילות לקנן שם. חשוב להבין שהשדמיות לפעמים בעונת כינון אחת, עוברות לפעמים 3 או 4 אתרים, עד שהן בוחרות בסופו של דבר את האתר הכינון. לפעמים אנחנו יודעים להגיד מה היה הגורם למעבר הזה, לפעמים רואים איזושהי הפרעה בשדה, ולפעמים בלי שום סיבה נראית לעין, הם התחילו לקנן מקום אחד, לפעמים אפילו הזדווגו, והיה נראה שכבר אפילו הטילו בביצים, בוקר אחד אתה בא לבדוק, אין שדמיות. עברו מקום. זהו, אז אני באמת מאוד מקווה שנהנתם מההרצאה שלי. אני רוצה להזכיר שמחר יש לנו עוד שתי הרצאות בסדרה על עופות בסכנת הכחדה בישראל. ב9 רון אפרת על הרחם, אוהבים לקרוא לו הרחם המדברי, ובשעה 17:00 מידד גורן על החוברה. רגע, אני באתי פה עוד איזושהי שאלה. אלן ביקשה שאני אסתכל בדף הפייסבוק, אז נצא רגע. אפשר אחר כך נדב גם. אוקיי, אז אני אסתכל ואני אענה בכתב אחר כך על השאלות בדף הפייסבוק. אז אנחנו סיימנו, אלן? כן, תודה רבה נדב, היה ממש מעניין.
ותודה לכולם שהיו איתנו היום. אני אענה על שאלות גם כאן בצ'אט וגם בדף הפייסבוק אחר כך. אוקיי. ונפגשים מחר בשעה 9 עם רון אפרת. אז לילה טוב לכולם. לילה טוב, להתראות.